השבת, אנחנו נקרא פרשת החודש, ובאמת זה דבר שצריך הבנה. למה? כשמשה רבנו מדבר עם עם ישראל על גאולתם, על יציאה עם מצרים, הוא מספר להם על קידוש החודש, דבר שעתיד להיות אחרי שנים ארוכות. למה זה כל כך משמעותי להם לפני שהם יוצאים ממצרים? התשובה, ראיתי אותה כתובה פעם בשיחות של הרבי מחב"ד, הוא אומר דבר מאוד מעניין, מאוד מעניין. הוא אומר, דעו לכם, כשמגיע דור הגאולה, דור של משיח, אז זה גילוי נשמה מאוד פנימי, יחידה. יחידה שבנשמה. זה משהו מאוד פנימי, מאוד עליון, והחידוש היותר מתוק, משמח, מחיה, שזה מתגלה בכל אחד. זאת אומרת, זה לא הוא, זה אתה, זה בתוכך. זה בתוך כל אחד מאיתנו. יש את המקום הזה שמאיר בתוכנו, נותן לנו כוחות, משנה אותנו, מצמיח אותנו, מגדל אותנו. ומתי זה מתגלה בתוכנו? ניחשתם נכון, בראש חודש. ראש חודש זה יום שלא רק הלבנה שם מתחדשת, אלא גם הם עתידים להתחדש כמותה ולפאר ליוצרם על שם כבוד מלכותו. כל ראש חודש אנחנו מתחדשים. זהו. נו, עכשיו שמשה מדבר עם עם ישראל על יציאת מצרים, אומר להם, דעו לכם, אנחנו עוסקים לא בחידוש של הלבנה בלבד, אלא זה שיקוף של מה שאנחנו מתחדשים בתוכנו. זהו. וזה הגאולה. תתחדש כנשר נעורייך היא. תתחדש לב חדש. רוח חדשה, שמיים חדשים, ארץ חדשה. זהו, זה הגאולה, ההתחדשות. ולוואי נזכה כולנו. בטח נזכה. רגע של חוכמה, רגעים קצרים ומשני חיים. הצטרפו אלינו. הרשמו לערוצי רגע של חוכמה ביוטיוב, בפייסבוק, באינסטגרם ובוואטסאפ.